טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית ריקלין ושוט. ערב טוב, גלעד צביק, ישראל היום, מה שלומך? ערב טוב, מצוין, אני פה, אז מצוין. יפה מאוד, תודה, אני אקח את זה כמחמאה. בטח. ערב טוב לדורון כהן, תותח גם, עורך מעריב, מה שלומך? ערב טוב, הכל טוב, האוויר מצוין, מזג אוויר נהדר. אם אתה כבר מדבר על אוויר, אתה יודע מה חסר לי באוויר? מה? אין אווירת בחירות. איפה הבחירות? איפה השלטים? עוד שבועיים בחירות. דורון. יש אווירה, יש רק באולפני הטלוויזיה ובטוויטר, ברחוב אין. תשמע, אני תמיד זוכר את הבחירות של 81. גם אני זוכר אותו. ותשמע... מה שהיה קרחנה. אני לא נולדתי, אני חייב לציין. הפסדת, תשמע, אחת החוויות הגדולות שלי בחיים, זה היה כנס של מפלגת העבודה. בבית שמש? מה שרואים ביוטיוב? כן, יש עם עמוס עוז שנאם במוזיאון תל אביב, ואחרי זה דודו טופז, ואחרי זה בגין, ובאמצע פרס בבית שמש. החומניסטים, התנועות מזרחיות, ומוטה גור אמר נדפוק אתכם כמו שנדפוק את הערבים. יש שם כל מיני ניואנסים מצחיקים, שלמשל בגין נואם על איזה גג של בית קולנוע בנתניה, והוא מאיים על אסד, והוא מאיים על סדאם חוסיין, ואז הטריפוליטאים מנתניה מלמטה צועקים לו, מה עם קדאפי? מה עם קדאפי? תגיד לי, קדאפי, הבנתי, אסד הבנתי, איפה הבחירות? מה קורה, דורון? תשמע, שאלת השאלות היא כמה אנשים יגיעו להצביע. החבר'ה שרואים אותנו כנראה שלא. הימין תמיד באופן מסורתי. שאלה, אבל אסור להשלים עם זה. אבל זו עובדה, הימין פחות מתחסן, והימין פחות הולך לבחירות. זה כי נורא קל לבוא ולהגיד בסקר למי אתה מצביע, אבל ברגע שנותנים לך יום חופש ויש קורונה, ואתה רוצה לטייל, ומשפחה, ודוחק, ובלגן, אנחנו ראינו היום שהמסעדות נפתחו, והבתי קפה, פתאום יש דוחק. בואו להיכל התרבות נפתח פה, זה היה מדהים. כן, ו... כמובן אף אחד לא מבקש תו ירוק. כל הדיבורים על תו ירוק, אף אחד לא מבקש תו ירוק. האמת, שפעם שאני יצאתי יום בחיים שלי, נכנסתי לזה בית קפה, ובאתי להיכנס לבית קפה, והם נותנים לי להיכנס, ואני אומר להם, רגע, אתם לא מבקשים תו ירוק? בואו, קיבלתי זריקות בשביל התו הירוק הזה. טוב, חבר'ה, בואו נתחיל את התוכנית. שאלת השאלות, כמה אנשים יגיעו לקלפי, ולזה אף אחד לא יודע. וזה נראה רע מאוד מבחינת הימין, צריך להגיד את האמת. כי באופן מסורתי, הימין מצביע פחות מהשמאל. אוריאל, בוא נראה את הציוץ הראשון של אחד. דורון כהן. מה, זה בכוונה עשיתם לי? למה? זה מקרי? הפתענו, כן. לא, האמת שבחרנו את זה לפני שעדנו שתגיע. זו האמת. בכל מקרה היינו מפרסמים את זה. כי זה ציוץ פשוט מדהים. בבקשה, דורון, שלך. מזל שגליה עוז פרסמה את הספר על אביה רק אחרי שאופירה וברקו עברו צד, אחרת השמאל היה נותר מיותם מאבות רוחניים. תסביר לנו את הציוץ, דורון. תשמע, אני בהלם, אני אומר לך את האמת שאני בהלם, כי אני זוכר שאופירה וברקו, שוב, אין לי שום טענה אליהם. הם עושים תוכנית שואו, הם צריכים להביא רייטינג, הם יכולים להיות בעד מישהו, יכולים להיות נגד מישהו, אין לי שום זכות לבוא ולהטיף להם מה לעשות ומה בעד מי להיות. אבל תופעת העדר פה במדינה הגיעה למצב שאנחנו, שמע, אין לי... אתה מתכוון העדר בשמאל. אין לי מילה אחרת, כן, אין לי מילה אחרת, שמע, אנחנו חיים בסדום, אין לי מילה אחרת. למה אתה אומר את זה? אני אומר את זה כי תראה. אני, ברגע שהם עלו... סדום, אבל בסדום. כן, ואני אסביר. ברגע שהם עלו, אז הם היו בעד ביבי, ברגע שהם עלו. אז תתרמה, מי נותן להם תוכנית, נכון. הוא אילג, והיא... אני לא רוצה להגיד את כל הדברים ששמעתי, כי זה גזענות לשמה, ואיך נתנו לה, ואיך היא הגיעה, וכל הדברים האלה, וזה, וזה פשוט... תשמע, אני לא חסיד של התוכניות האלה, אני לא צופה בתוכניות האלה. אני הפסקתי ללכת לשם תמורת כסף, אגב. הייתי מופיע שם בצוי וכסף, האמת. באמת, אין לי שום דבר גם נגדם, הם עושים טלוויזיה בסגנון שלהם, פשוט לא נעים לבוא לשם. אוקיי, תראה, עוד פעם, זה לא הקאפ-אופטי שלי, לא משנה בעד מי הם. אם יהיו בעד זה, או יהיו בעד ביבי, או נגד ביבי, אני לא צופה בתוכניות. אתה יודע מה, נדמה לי שירה זרד ניסחה לך, בציוץ. לא, היא הייתה קטליזטור, בגללה אני צייצתי. בוא נראה מה ירה זרד צייצה, ובוא נרחיב את זה, ואז נשמע גם את זה. היא הייתה הטריגר. בוא, בבקשה, גילה, תקרא אתה עכשיו. אופירה סייג סיפרה היום שלא התקבלה לגלי צהל בגלל שם משפחתה. זו אותה אופירה שקיבלה קטילות מהברנצ'ה כשהחלה להגיש רצועת בידו בערב שישי. אבל כל מה שצריך זה להוריד את הראש, להתאים לחוקים ולמסרים של האליטה שדחתה אותה כדי לקבל ממנה מחיות כפיים. למה זה חשוב? כי זה נכנס גם לוויכוחים שיש לנו בתוך הציונות הדתית עם הוויכוח הגדול שהוא צריך להתנהל בנועם ולא במלחמה. האם ראוי להשתלב ולנסות להשפיע מבפנים כמו שחלק חושבים? כותבים אצלך גם אנשים כמו קלמן וכולי, או אנשים אחרים כמוני שחושבים שההשפעה בהשתלבות הזאת היא בעיניי נמוכה מאוד עד לא קיימת. ואז זרד אומרת פה על אופירה וברקו, לא מכניס אותך לקלמן, היא אומרת על אופירה וברקו שאופירה ניסתה להתקבל גלי צהל, השם משפחה והכל, והיא הבינה,
אתה יודע מה, גילה, אתה עוד לא דיברת. היא הבינה מה צריך לעשות. היא הבינה מה צריך להגיד, וכמו שדורון אמר, עכשיו העדר רץ, כי רגע, עכשיו היא נגד ביבי. אם אופירה, עזוב את אופירה, מה עם המפכ"ל רוני אלשיך? מה אתה חושב שקרה לו? זה בדיוק אותו הדבר. בדיוק אותו הדבר. אני חושב שזה קורה לנציגים של הציונות הדתית. אגב, אני לא דיברתי... המשפטית, הכלכלית, הצבאית, התקשורתית. זה רמז. למה הבאנו את זה? כי זה דוגמה בעיניי. ואתה מבין את זה טוב, כי אתה גדלת בדרום תל אביב. ואתה יודע מה? אני אומר את זה פה, לא ל... אמא שלי מזרחית, היו תקופות שהתביישתי בה. שהרגשתי שזה לא לגיטימי שיש לך אמא טוניסאית, זו האמת. הם יודעים ליצור מצב, מיעוט מאוד קטן, הם יודעים ליצור מצב, תראה, זה קצת סותר, שאתה יודע מה נכון ומה לא נכון. שיש את ההגמוניה. תראה, את שכונת שפירה. זה קצת סותר את התיאוריה של אבישי בן חיים. למה? כי אבישי בן חיים אומר, יש חלוקה בין אשכנזים לבין מזרחיים. ומתברר שזה לא בדיוק ככה, כי אם אתה מזרחי ואתה מדקלם את הדעות הנכונות, זה בין לאומיים לפוסט-לאומיים. אם אתה מדקלם את הדעות הנכונות, אז אתה כן מתקבל. זאת אומרת ש... יש ההגמוניה שיבדו אותך. אוקיי, עכשיו תראה, מה שקורה שפתאום אתה לא יכול לבקר את אופירה ואת ברקוביץ', מה זאת אומרת? הם קדושים. ודבר שני, רגע, אני גדלתי בשמאל שהאלילים שלהם והמודלים לחיקוי שלהם זה אורי אבנרי, יוסי שריד, שולמית אלוני, ישעיהו ליבוביץ'. עכשיו מה? זה מה שנשאר לכם? אופירה. אופירה וברקוביץ', עכשיו תשמע, בלי לפגוע באף אחד, הייתה להם תוכנית, ספורט, ברדיו, שאתה יודע, להתווכח עם אבי סטרול, בא, ואבי סטרול נתן סקופ לערוץ המתחרה, אז היא סוגרת אותו חשבות. עכשיו, כל זה הגיע לפריים טיים, ואחרי זה האנשים האלה בוכים שאין תרבות במדינה, אתה מבין? הרי באים ואומרים, למה אין תרבות במדינה? בגלל מירי רגב, אבל אני רוצה להגיד משהו על מירי רגב. אני שומע למשל... בוא, באת היום חם. אני שומע למשל אנשים שאומרים, כשהייתה בעד ביבי, ושוב, אני לא נכנס לזה, שתהיה בעד, שתהיה נגד, לא נכנס לזה. כשהייתה בעד ביבי, אז אמרו, מה זה, איך נתנו להפרחה הזאת מדימון התוכנית? עכשיו, כשהיא נגדו, אז מה הם אומרים? כל הכבוד לה, איך היא הגיעה, מאיפה היא הגיעה? עכשיו, אז אני אומר, רגע, אז מה עם מירי רגב? תגידו להם גם מירי רגב שכל הכבוד לה, למה היא הגיעה? לא, תשמע. איך גדעון סער קרא לגלית? שרתית. עכשיו, תראה, שרתית. גלית היא קיבלה ב-100 הספרים שכל אדם חייב לקרוא. אז מה זוכרים? שהיא אמרה לא, היא בין 100 עיתון הארץ, לא אני, עיתון הארץ בחר אותה בין 100 הספרים שצריך לקרוא, לא רק בארץ, בספרות העולמית כולה, בין 100 הספרים שצריך לקרוא לפני שאתה מת. עכשיו פתאום יוסי ורטר כותב שהיא לא, שהיא ברברית, שהיא שופר. הנה, למה יוסי ורטר? אני לא מבין את זה, לא מבין את זה. אני הפסקתי לקרוא אותו מזמן, אני פשוט לא מסוגל. אתה ראית שיעקב, מה שיעקב יחימרי כזה? למה הוא כזה מקלל ומגדף, למה? תשמע, אני לא יודע מה קרה לאנשים האלה. אני אומר לך את האמת, אני לא יודע מה קרה. תשמע, אני אומר לך, אתה זוכר את המפגין, שמעון, אתה זוכר את המפגין מבית שמש, שזרק עגבניות על פרס ב-81, דיברנו 81, אתה זוכר את הרצל חנוכה, שזרק, עשה לו תנועות מגונות בפתח תקווה? עכשיו זה עבר אליהם. אתה יודע מי עכשיו האנשים האלה? יוסי ורטר. מראיינים באולפני הטלוויזיה, זה אמרו, תשמע, אתה יכול לראיין את נתניהו, תשאל אותה את השאלות הכי קשות והכי נוקבות, אוי ואבוי לך אם לא תעשה את זה, אתה חובתך כעיתונאי, אבל אני אומר לך, מה זה היחס הזה? הרי אתה יודע, ראינו פעם מישהו מהחמאס בעזה, רזי ברקאי, לא התנהג אליו ככה, לא התנהג אליו כמו לנתניהו, אבל אתה הזכרת את דוקטור אבישי בן חיים, ואנחנו יודעים מה אתה הולך להגיד, לכן הציוץ הבא תנחש של מי הוא? קדימה, בואו נראה מה אבישי בן חיים כתב. בואו ננסה להעמיק את זה. קדימה, אוריאל, בואו נשים את זה. קדימה, דורון, תקרא. יש עוד מפקפקים בתיאוריית ישראל השנייה. לפיד מוכן לשטאפ לא רק עם המשותפת, אלא אפילו עם החרדים. כלומר, לפיד מוכן לשטאפ עם המפלגות החרדיות כי מכבד בוחריהן, אבל לא מוכן לשטאפ עם נתניהו כי לא מכבד בוחרי ביבי מישראל השנייה. לא יעזור להם שעושים צבא, שעמדתם ציונית, הם האחר. אבישי נוגע פה בנקודה בעיניים מדהימה. אבישי אומר בעצם, לא מחרימים את בנט, כלומר חלק מהציונות הדתית. אבל זה בן גוריון אמר, בלי חירות ובלי מקי. חירות מקי. רק עכשיו נשאר מקי, אבל עכשיו נשאר מקי, מקי כן. מקי כבר זה בסדר. מקי זה בסדר. גם מבטסים אריאנה וכל מי שאתה לא רוצה. כל בסדר. רק הליכוד מוחרם, רק בוחרי... כן, אבל הם מחפשים את זה, הם אומרים שזה ביבי, זה לא הליכוד. נכון, אבל אבישי בא ואומר, ביבי הוא בסוף נציגם, בלי המזרחים, ביבי לא... תראה, צריך להבין. ראש הממשלה נתניהו לא יהיה פה ראש ממשלה.
בעצם הוא מראה יפה, אבישי בן חיים, איך מחרימים שוב את המזרחים? תראה, אני אומר לך, יש, ביבי הוא לא בא וחטף את השלטון עם טנקים או עם מטוסים. נכון. יש אנשים שמצביעים לו, אתה לא יכול, ואתה לא יכול לבוא, אתה יכול לקרוא להם לא להצביע לו וזה בסדר, אתה יכול לעשות תעמולה נגדו וזה בסדר גמור, ואני לא אגיד מילה למי שעושה את זה, אבל ברגע שבן אדם נבחר, דעותיו לא נפסלו. לא, מה זה נבחר? נבחר בפריימריז, היה פריימריז להזכירכם, ומי שהפסיד לו זה גדעון סער. כלומר, שהוא ראש המפלגה היחידי שזכה. אתה יודע למה, אתה יודע, הכל הפוך, הכל הפוך. אתה יודע למה המצב חמור? הוא לא דמוקרט. למה אני כזה לוהט? למה אני, שמעון, אמרת לוהט? כן, באת היום חם. לא בכלל, למה? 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 כי תשמע, אתה שומע את האנשים האלה. אתה בדרך כלל מאוד מתון, אתה רגוע. כן, לא, אני מתון ורגוע גם עכשיו, אבל אתה שומע את האנשים האלה. ואתה אומר לעצמך, אוקיי, זה אספסוף, זה שבט. זה שבט שכולם חושבים אותו דבר, אז אתה אומר, בסדר, זה שבט שכולם חושבים אותו דבר, עדיין אני לא רותח. אחרי אתה אומר, תשמע, הם מתנהגים קצת כמו אספסוף, אבל בסדר מה, לא נורא. מתנהגים כמו אספסוף, כולנו בני אדם. אבל הם קוראים לעצמם נאורים, שאלוהים ישמור אותנו. וליברלים. איפה הנאורות? ואנחנו הלא נאורים. איפה נאורים? הליברליות? איפה? לא יאללה, באמת. יאללה, ציוצה באוריאל. אנחנו מתייחסים כמובן לפיגועים שהיו, האם הם מתעוררים, בואו נראה. בואו נתייחס עם רועי שרון קודם כל. מעניין אותי ההתייחסות שלכם, רועי שרון, אחד החשודים בתקפת החייל מאגוז, בחטיפת אשתו, הוא חייל לשעבר. צריך להגיד, זה שני חבר'ה מיבטין, נדמה לי, בצפון, באזור הגליל, הם נתפסו, יפה מאוד, לפחות הם נתפסו. מישהו רוצה להגיב על זה, שזה בעצם חייל שעושה את זה? אותי הטרידה התגובה של... ומה דעתכם על התמונה? הדובר צהל לדעתי לא במקרה, שחרר תמונה שרואים את שניהם קוראים בערך, קשורים, וראיתי כבר אנשים בשמאל שקמים ואומר, מה פתאום משפילים אותם? אמיתי, כן. ממש התחילו היום דיון. כן. למה משפילים אותם וזה לא בסדר? בבקשה, רצית להתייחס. זה, כן, אני דווקא רציתי להתייחס לתגובה הראשונית של דובר צהל. יש פה אלמנט יותר רחב של מה שאנחנו חוששים כסירוס של הצבא על ידי אג'נדות ועל ידי משפטנים. חיילים אומרים את זה. בהחלט. ואני חושב שזה נקודה מאוד מאוד קריטית, כי זה בעצם אימון שגרתי שמתנהל יום-יום. יש לו השקה לאזורים כפרים ערבים או ערים ערביות. זה האזור כן? שפרם, כן. ברגע, אם הצבא יעז לחשוב פתאום לעשות את החישובים האלה ולהגיד, טוב, אולי עדיף שאנחנו לא נעשה ניווט בדד שם. אני לא אתפלל. אולי לא נעבור שם. זה כבר באמת, אתה יודע, זה כבר לא ברמה של מול אויב, אז מה שנקרא לנטרל את עצמך מול אויב, אלא ממש את האימון עצמו, אתה הופך את האימון עצמו, אתה מוריד את הסטנדרט, את האיכות של הלוחמים, זה לוחמי קומנדו, זה באמת דרך לאבדון של הצבא, זה משהו... תראה, יש פה בכלל, בהמשך למה שאמרתי מקודם, יש פה, תראה, בוא, אני רוצה לחזור אחורה, היום יש, כשבאים ואומרים צריך לבקר את השלטון, ואני אומר, כן, צריך לבקר את השלטון. מבקרים את בגץ. אבל תחת הסיסמה, אבל תחת הסיסמה... לכן צריך לבטר את בגץ. אבל תחת הסיסמה הזאת, לא מבקרים 85-90% מהשלטון, ומבקרים רק את הפוליטיקאים, שצריך לבקר אותם, כמובן, שלא יבינו אותי לא נכון. עכשיו, אנחנו היום, בכל מה שקשור לצהל, אנחנו נמצאים היום בערך באותו מצב כמו שהיינו לפני מלחמת יום כיפור. אסור להגיד שום מילה רעה על הצבא. יש לו מערכת גם יחסי ציבור מאוד מאוד משומנת. שחלק גדול מהכתבים הצבאיים עוזרים לה... ואנחנו היום במצב... אגב, זה אופייני לעוד תחומים. שאסור לבקר את הצבא. עכשיו, מתי הייתה הפעם האחרונה שאסור היה לבקר את הצבא? לפני מלחמת. זה היה לפני יום כיפור, ואני מקווה שלא נעמוד בניסיון הזה עוד פעם. לא, רק מכיוון אחד. לקחת את זה... מה אני אגיד לך? מקווה מאוד. רק כמובן שאם הצבא, כמו שראינו, משפיל ערבים או מחבלים, אז מותר לבקר אותו. אז זה בסדר. אם הצבא עושה את מה שהוא צריך, מותר לבקר אותו. אני אומר לך, זה לא סוד. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, צהל, ואני לא רוצה להישמע פה קלישאתי, צהל צריך להיות הצבא הכי מוסרי בעולם, להשתדל, להיות הצבא הכי מוסרי אגב, בעולם. אגב, למה צהל צריך להיות, למה מדינה הכי מוסרית בעולם? אבל הוא כבר... רגע, שנייה. כי... אני רוצה להבין, בוא נדבר על שרידי השמאלניות שבך, בסדר או מה שיש בך. למה המדינה כמעט הכי מוסרית בעולם,
צריכה להיות עם הצבא הכי מוסרי בעולם. אני לא מסכים איתך. אני אגיד לך, אני חושב שצהל צריך להיות הכי מוסרי, הוא צריך להיות צבא מוסרי. צריך להיות צבא מוסרי. אני רוצה להתנהג בצורה נורמטיבית. כן? הבנים שלי וגם אני. אז מה הבעיה? לא, אבל יש איזה קטע של יותר מדי. אתה יודע שהייתה פה משלחת מנאטו, שהגיעה לישראל לפני שנה או שנתיים, וממש אמרה לישראל, אתם יוצרים לנו בעיה. כן, אתם יוצרים לנו נזק, מייצרים תקדים, תקדים מסוכן. משפטי בינלאומי, בצורה שאת באת... כן, אבל עדיין, שוב, תראה, עדיין... מה זה הדבר הזה? נכון, תראה, קודם, תראה, אנחנו חיים... כמה חיי חיילים היו ניצלים? לא. כמה חיילי צהל, כמה חיילים ניצל... אנחנו צריכים לשמור על חיילי צהל, לא, אנחנו צריכים לשמור על חיילי צהל, אבל צריך להימנע ככל האפשר מפגיעה באזרחים ובחפים מפשע. השאלה לאיזה מידה? אם אתה מכניס לוחמים לכן צרעות בשביל לא לפגוע בחפים מפשע, במקום נגיד לתת שם איזה, אתה יודע מה, אפילו איזה טיל באזור שיבינו שאנחנו הולכים להפציץ, לא שאני, אני כמובן נגד פגיעה מחפים מפשע, אבל אתה לא יכול לסכן כמות כל כך גדולה של חיילים, רק בשביל איזשהו מוסר תיאורטי ותחרות שאף אחד לא משתתף בו. יש פה ציבור גדול שמחווה דעתו על מלחמה, כאשר חלק גדול ממנו לא שולח את הילדים שלו להילחם במלחמה, ולכן הוא יכול להטיף ולדבר עם הילדים של הציבור, חלק גדול מהציבור הזה, אני נמצא שם בחזית, אני בטוח שגם הם היו מבינים שצריך לפגוע באויב ולעשות הכל כדי לשמור על החיים של החיילים שלנו. זה ברור, זה לא בטוח שזה ברור לכולם, זה ברור, זה ברור, אבל תשמע, אנחנו חיים היום בתקופה שאני תמיד אומר שאם צ'רצ'יל היה חי היום, הוא היה נשפט בהאג. ברור. הוא היה נחשב היום לפושע מלחמה. אתה יודע שביידן שוב הוציא את הפסל שלו, ברק אובמה הוציא, טראמפ החזיר, ביידן הוציא שוב את הפסל של צ'רצ'יל. זה לא בחינם. ומי שמכיר את הפסל הגדול שלו שנמצא לא רחוק מבית הפרלמנט, כן. שהוא עומד שם ממש בפינה, מעניין אותי עוד כמה זמן הפסל הזה. לא יודע, שהשחיתו אותו שנה שעברה. שאלה טובה. בלונדון, השחיתו את הפסל. תראה, יש... הוא הגזען. צילת העולם. אבל הוא הגזען, הוא דיבר קצת לא יפה. הוא לא רק היה גזען, תשמע, גם היטלר הציע לו הסכם שלום. היטלר הציע לו הסכם שלום. הוא אמר, לי אין בעיה איתכם, אתם גם פחות או יותר מאותו גזע. הבעיה שלי בכלל עם המזרח. עכשיו, אבל צ'רצ'יל אמר, לא, אני אלחם מולו. אני גם למדתי. עכשיו, היום מישהו היה נותן לו את הלגיטימציה לעשות את זה? אף אחד, אבל הרחקנו יותר מדי, עזוב. בואו נצא לפרסומות, נצא לפרסומות דקה, ואנחנו נחזור מיד עם המשך ציוצים, והמשך השיחה המעניינת עם דורון וגלעד. תחזרו אלינו. כי הם אנחנו בשידור, דורון. וואי וואי וואי. זה דווקא עוזי רבי, כן חכם. אנחנו בשידור. למרות ניסיון ההפרעה שיש פה מסביב. גלעד, רצית להגיד משהו על גדעון סער? כן. אני רוצה, הוא העלה אתמול פוסט. כן, הוא אמר, הדבר היחיד שמטריד אותי היום, זה שהשינוי בסכנה בנתונים שאנו רואים, זה עומד על 60-60. מנדט אחד לנתניהו, עוד אחד לנתניהו, והוא מקים ממשלה. עכשיו, מה זה אומר? בעצם שר מכליל את עצמו עם היבה יזבק, עם ניצן הורוביץ, עם מרב מיכאלי, עם אבתיסאם מריאנה. כלומר, הוא מכליל את עצמו באופן רשמי עם גוש השמאל. אז איך אתה מבין, אתה כל מיני אומרים שבעצם שר הוא מדבר ימנית, אבל בעצם הוא ילך עם השמאל. אז בואו בעצם מדבר בזה. גם אומר, הנה, גדעון שר בעצם מצטרף לאותם מחרימים, אלה שמחרימים את הליכוד. גם הוא, שהוא אומר שהוא לא ילך איתם. עזוב מחרימים אידיאולוגית, אתה בעצם עושה יד אחת. מה אתה אומר, שגדעון שר הוא שמאל? הוא אומר. לא אני אומר, הוא אומר. אם אתה אומר 60-60, ובשישים שלך, אז יש את האנשים שציינתי, שהם שמאל בצורה מובהקת, אז מה בכלל הדיבור פה? אני פשוט רוצה שאנשים יבינו. אין בעיה, תצביעו לי מה שאתם רוצים. אם אתם אנשי שמאל, תצביעו לשר. אבל להגיד שאם אתה ימני, תצביע לשר, כשהוא עצמו מחליט עצמו בגוש שמאל? דורון, מי ראש הממשלה הבא? תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. זה מערכת הבחירות הכי רדודה, והכי תת-רמה שהייתה פה אי פעם. אבל הם תמיד אומרים. לא, אני אסביר לך. מעניין, אבל לא שמעתי. תראה, כך למשל את שמיר ואת פרס. כן. אין הפכים יותר גדולים משני האנשים האלה. זה היה בעד אפשל, הכי ימני שיכול להיות. פרס רצה הסכם לונדון עם חוסן, אחרי זה עם ערפת. ובכל זאת האנשים האלה ישבו ביחד, אתה מבין? והיום על מה? מה ההבדל בין האנשים האלה? מי שיכול להסביר לי...
כן נשב איתו, לא נשב איתו, כן נשב איתו, לא נשב איתו. זה רק מחדד לך את כל זה שכל פעם אומרים על נתניהו פולחן אישיות. זה השיח. הרי פה זה נטו פולחן אישיות. מה שאתה אומר, אין באמת הבדלים אידיאולוגיים. אני רוצה שמישהו יגיד לי מה ההבדל. זה עניין נטו אישי. פשוט לא רוצה. אתה יודע, קח את בני גנץ למשל. אני מקשיב לרעיונות שלו, אני רוצה לשמוע פעם אחת למען השם, מה הדעה של הבן אדם הזה. של מי? לפי דיוויד פרידמן הוא דפק את הריבונות, יחד עם גבי אשכנזי. לא, אני אגיד לך מה הדעה שלו, מה שביבי אומר, הפוך. אם ביבי מחר יגיד... אגב, זה לא רק לפה, אתה רואה את ביידן. הוא עובר לדעה שלו? אמרתי לך שכן. אתה גם עכשיו... הפתעת הבחירות לדעתי. מי גנץ הוא הפתעת הבחירות? לא סמוטריץ'? לא, סמוטריץ', אני אומר שגנץ יקבל יותר מנדטים, מרץ ועבודה בצרות. אני חושב שגם בנט וסער לא בטוח שמקבלו את מה שתפעילה. טוב, דור כהן, קובי פינקלר עכשיו ייכנס, אז אני רוצה להודות לך שהיית איתנו. תודה רבה לך, תודה רבה לך. תודה רבה, דורון. שרפת פה את הקווים. דיברת... אתה מסכן את שימון, ניתנו לך תוכנית יומית. הוא מסכן אותי, לא, היום הוא באמת סיכן. אני אגיד לך למה, כי אני לא טהרן, ואני לא בא, אתה יודע, להציף את העולם בצדק. אתה יודע מתי אני רותח? מתי אתה רותח? כשאין מינימום של צדק. זה מטריף אותי. זה מטריף אותי. דור כהן, עורך מעריב התותח, תודה רבה לך. תודה. ועכשיו אנחנו בשידור ישיר מיידי לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב, קובי. שימו לב מה זה, איזה חילוף. כן, ערב טוב, איזה חילוף. אם היית יודע, יש דבר חדש היום, אתה יודע? מה? כלא צבאי חדש, שמעת עליו? לא. החליף היום. כן, סגרו את כלא 6 או כלא 4. את שניהם יחד סגרו. ומה פתחו? כלא נווה צדק. אני לא, אני רציני לחלוטין, תסתכל. לא נשמע מאיים בכלל. כלא נווה צדק. דרום תל אביב? לא, בבית ליד. כלא נווה צדק? כן, ככה נקרא הצדק. הייתי בסדיר שלי, הייתי בבית ליד. היית בכלא או בבית ליד? גם עכשיו יש שם בסיס גדול של חטיבת הצרכנים, של הפלחן, של כל הדברים, נכון? גם של הפלחן. אפשר לשאול שאלה? שאל. אני רואה... אני הולך לקלקל לך את כל היום, את כל הערב עכשיו. יותר מה שדורון כהן עשה לך. שבוטן, תבוא כאן. בבקשה, אתה מכיר את אדן משולם? קצין משטרה בכיר. אומר היום, no. בזכות המאבק של החייל, שנאבק קשה מאוד, אותו חייל בחטיבת הגולני, אני חושב שהערב הזה, מפקד דגוז צריך להתנצל בפניו. כי אומר מפקד מחוז הצפון של המשטרה, אדון משולם, בזכות המאבק שלו הצלחנו להגיע בתוך 24 שעות לחשודים. כמעט DNA היה בצבאות? גם DNA, גם פעולות נוספות בשטח שאני לא יכול לפרט אותן עכשיו. אתה יודע מה הציבור של הצופים רואה אותך והוא חושב לעצמו, אם הוא היה יורד, לא היינו צריכים לפרס אותו. לא, אגב, הכעס הוא לא עליו. הכעס הוא על המפקד, אותו מפקד ששלח את המסרון המחוצף הזה. רגע, אבל רציתי לשאול אותך שאלה, עכשיו תורי לשאול אותך. נכון. תגיד לי, ישראל זה אפגניסטן? שמטוסי F-15 צריכים ללוות B-52 מעל ישראל בהוצאה של דובר צה"ל? כאילו מה? זה תרגיל יח"צ בשביל להראות שכאילו אנחנו... יח"צ למה? לא הבנתי. אני חייב להודות. שתי נקודות. בבקשה. בבקשה. אחד, יחסי ציבור מצוינים של שילה. המשכן הקדום, שעמד שם 369 שנה. נכון, אז תשמע, מדינת ישראל הביא לך מזה. ישר בשילה, נפלא. נכון. התשובה הראשונה לשאלה, כמו שהוא אמר בצורה נכונה, מדינת ישראל חייבת להראות גם בעידן הזה של ביידן, שהיחסים מאוד מאוד לא פשוטים, שאנחנו עם שיתוף פעולה מלא, שיוצא מטוס כזה, ומתואם עם הצי השישי, שנמצא בים התיכון, ועובר לצי החמישי, שנמצא ב... באוקיינוס ההודי. במפרץ הפרסי, כן, בכללי, אתה צודק יפה מאוד. וכל זה דרך ישראל, כלומר יש פה שיתוף פעולה, יחסי ציבור אין ספק. השאלה אם יחסי ציבור האלה לא מכסים את הפער ההולך וגדל בגישות גם כלפי איראן. תראה, מה שקורה בסעודיה זה פחד אלוהים. נכון. הנטישה של סעודיה, ואתה רואה כל הזמן תוקפים בריאד, זה פשוט נורא. התקפה של החות'ים על מתקנים בסעודיה. והם בינתיים מדברים על סנקציות ל-MBS, כאילו. זה לא נטישה של סעודיה, אבל זו אמירה מאוד ברורה. תשמע, ברגע שהממשל של ביידן הוציא אמירה שהיורש העצר, לחות'ים, בן סלמן, שהם לא מגובים על ידי האיראנים, על ידי כוחות שיעים. כלומר, הם בכוונה, לא, לא, זה אותו דבר. החות'ים והחיזבאללה, החות'ים והחיזבאללה, זה פרוקסיות שכולם של איראן. אבל הם לא היו מוכנים להגיד שזה איראן. שלוחות של איראן בשפה העברית. נכון, הם מתחמקים. אבל גם הודו אתמול הוציאו הודעה עם כל העוצמה שלה, שהאיראנים עומדים מאחורי הפיגוע בשגרירות. דיווחנו על זה כאן, באולם הזה, במקום הזה כאן. באולם של הדימה. נכון. אני רוצה לשאול אותך שאלה תיאורטית. שאל. נגיד שישראל רוצה לדעת איך להתמודד עם היכולות של החות'ים והאיראנים, עם כל המלטים שלהם והסיפורים. נגיד אם שגרת ספינה לים סוף, עם אמצעי
נקרא לזה אמצעי ירות, זה תסריט שיכול להיות. הספינה הזאת נמצאת עכשיו שם. רציתי להגיד לך שאפילו זכיתי לראות אותה במו עיניי. רגע, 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 רגע. מה רגע, רגע? דיברנו על זה לא כל פעם ולא פעם, למדינת ישראל. הספינה שלנו שם ירד, אני פעם ראשונה שומעת. דבינה, דיברנו על כך שאחת הסכנות הגדולות מהחוטים ב... שאירו, אבל לא ידעתי שספינה. אז יש ספינות ישראליות שעושות כל הזמן את פעולותיהם במרחב הזה של המזרח התיכון. רגע, ומה עם זה שהסק... רגע, רגע, שמעת מה הוא אמר? אני אומר את זה כל הזמן. אתה עכשיו אומר פה, זה מותר להגיד את זה? אני לא אמרתי מה, אמרתי בצורה כללית שספינות ישראליות שטות ומשייטות בנמל, בים סור, במפרץ הגדול של הפרסי, בים ההודי ובים התיכון, ובתעלת סואץ, עם אמצעי ירות, כדי להיות מוכנים לאתגרים כמו שירי מכיוון תימן לכיוון כל מיני מקומות כמונו, נכון. כולל נגיד גם ספינות מתחת למים ש... ספינה יכולה להיות מעל המים, יכולה להיות מתחת למים. כדי להקות בתימנים עצמם. בחוטים ובשלוחות שלהם. רגע, ומה המשמעות של זה שמפקד חיל הים אומר שאנחנו מאחרים את המועד לגבי הצוללות בגלל כל הקשקושים האלה, שכבר יש צוללות ב-2028 שהולכות לצאת משימוש, ואנחנו לא רכשנו צוללות חדשות. יש לנו מספיק צוללות, יש למדינת ישראל 6 צוללות, הן הולכות לצאת, ב-2028 הן הולכות לצאת. זה הטעות שדרוקר עשה, וזה נכון. לא, לא, לא. יש לנו שש צוללות. ב-2028 מתחילים לצאת. הראשונה יוצאת, יש לנו מספיק צוללות. כל מי שאתה מדבר איתו, ימין ושמאל, המפקד חיליים אמר את זה ב-on record. המפקד חיליים יש לו את הסיבות שלו כדי להגן, גם מפקד חיל האוויר יגיד לך שוצר את הדברים. כל מילה על הפיגועים, ניסיון דקירה. רק לפני 5 דקות עוד שהלכתי עוד פעם עכשיו לאתר שלנו, כן, מספר מחבלים ש... קודם כל, שני פיגועים בתוך חצי ממה, לא קשורים אחד לשני, אחד במעצרים של צה"ל בחטיבת שומרון, נכנסים לכפר טובאס, מדברים על זה כל הזמן, כי ביחוד צה"ל עושה 20 מעצרים, 50 מעצרים וזה הכל. אז הלילה הזה מחבל אחד דוקר את אחד החיילים, המפקד שעומד לצידו יורה במחבל הזה, מחסל אותו, מנטרל אותו. השני, הבוקר הזה, בפעם השנייה בתוך חודש, נכנסת מחבלת לתוך חוות שדה אפרים, בשער במערב בנימין. המשפחה, רואים את זה כאן יפה, המשפחה נאבקת איתה, מצליחה לנטרל אותה, אבל זה מראה שהשטח כל הזמן רוחש. מה אתה אומר, יקשרו את זה לביידן? או כמו שמקשרים תמיד תמיד מקשרים הרי לשגרירות, כל מיני דברים. אני אגיד לך למה מקשרים. לפרסומות, קובי פינקלר, תודה רבה, אני לא נענות לך על זה. תודה רבה לך. דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ערב טוב, דודו וולסם, פרשת כלכלית. ערב מצוין. טוב, בוא נגיד את המילה שלאט לאט אומרים אותה יותר בקול, אינפלציה. נכון. מה אתה רוצה לומר? שאין אינפלציה? בינתיים, אני אגיד, בינתיים לדעתי כל הזמן הייתה אינפלציה, רק כשהייתה חבויה. נכון. יצרו מדדים שנוצר מצב חכה. נוצר מצב שהכסף שאנחנו החזקנו בכיס, ראינו 100 שקל, אבל כל הזמן כוח הקנייה שלנו ב-100 שקל הלך וירד, אבל לא ראינו את זה. לא, ראינו, הרגשנו, אבל לא בפרסומים של... בפרסומים היו אין אינפלציה. נכון, למה? כי המדידות, המדידה היא לא נכונה. הכסף היה, היד הנעלמה של קיינס, אבל במשהו אחר נכנסה לכיס שלנו, הפחית את המאה שקל, אבל לא שמו לב. עכשיו אתם אומרים שעכשיו הולכים להרגיש את זה, שעכשיו... לא, לא, מה זה עכשיו? רגע, בוא נגיד מה הנתונים של האוצר. האוצר היום פרסם את התחזית שלו. הוא אומר, ב-2020, השנה שעכשיו הסתיימה, האינפלציה ירדה ב-0.6%. ב-2021 היא תעלה ב0.5%, 2022 1.3, 2023 1.4 ו-2024 1.5. בוא נעשה התערבות. מה אתה אומר? אינפלציה חבל על הזמן. מה זה חבל על הזמן? בכל העולם, לא רק פה. כי מה? תסתכל, בוא נגיד בדברים הבסיסיים. אני אגיד מה השאלה. רגע, לא, לא, תראה את מחירי הסחורות. קח מחיר חבית הנפט. נסחר, לפני שנה היה במחיר שלילי. במינוס, נכון. היה, אני זוכר, עברת יום 70 אחד. דולר היום. לא, לא עברת 70, עבר. אבל מגרד את ה-70 מלמטה, אוקיי. בסדר? והמשקים בעולם בכלל לא ב-70-80% תפוקה. אין תעופה בעולם. אני לא צריך להתחיל... אני אגיד לך מה האורך שואל. האורך שואל אותך. כן. הדפסת הכסף, הרחבה כמותית, קורית כבר הרבה שנים. לא, קורית בשלוש שנים האחרונות, זה תורף. קורית שנים, כבר כמה שנים. כן. האינפלציה הגיעה, נגיד, למחורי הדירות, הדירות עלו וכל הדברים עלו, אבל איך שהוא באיזה מעשה קסם, לא הלחם נשאר אותו הדבר והגבינה. מה קרה עכשיו?
תנסה להסביר לצופים שלנו מה קרה שעכשיו מתחילים? גם האינפלציה של המוצרים עולה. מכיוון שכל עלות חומרי הגלם, השינוע, כל המערך הזה התייקר באופן דרמטי בשנה האחרונה. בגלל הקורונה? לא רק בגלל הקורונה. זו הייתה הזדמנות לייקר חלק, לדוגמה ההובלה הימית, שדיברנו עליה לפני שנתיים, ששבלה ממחירים מאוד מאוד נמוכים ומה שנקרא היצע גדול, פתאום יש ביקוש גדול, ההיצע נמוך, ולכן אנחנו בעצם באים ורואים עליות מחירים בשינוע. מה שהיה קונטיינר פעם עולה לך $1,700 או $1,800, היום עולה לך 7,000 ו-10,000 דולר שינוע של אותו קונטיינר. מה זה אומר? למה האינפלציה רעה? למה הצופים שלנו צריכים להיות מודאגים אם זה לא אחוז אחד, אלא זה 3%? מה זה ישנה להם? ב-3% אינפלציה זה לא כל כך ישנה, אבל ב-3% יש חשש שתתחיל עלייה בריבית. ומה הכוונה? אני אזכיר לכל הצופים שאך לפני חודשיים שלושה בא נגיד בנק ישראל בהצהרה דרמטית, הוריד את הריבית. רגע, לא הוא נתן שם הזדמנות, נתן אופציה לכל הלווים במשכנתאות פריים לשנות את אפיקי ההשקעה שלהם, את המסלולים. אם לוקח המשכנתה יכל לקחת את אפיק של הפריים מינוס, כלומר בריבית שקלית משתנה, אוקיי, עד שליש מגודל המשכנתה, אמר, עכשיו אפשר יהיה לקחת את זה עד שני שליש. למה הוא עושה את זה? הוא רצה להוזיל אבל אז הבנקים דחפו להוזיל את המשכנתה ללווים בכדי שיתחילו להחזיר. הרי אני לא רוצה לספר לך ש15-20% מכמות המשכנתאות אנשים דחו את ההחזר, התקשו, גם עכשיו מתקשים, אבל הבינו שזה לא לעולם חוסן. בשופו של דבר צריך להתחיל להחזיר את הכסף, כי הריבית צוברת גם על החוף. זה לא שעוצרים לך ואתה... דבר עברית לאנשים. מה זה אומר? שהנדלן יתחיל לעלות? לא, שאנשים זרקו פה את הבתים לרחוב? אני חושב אני חושב שברגע שתתחולל אינפלציה וברגע שתהיה העלאת ריבית, אנחנו נראה א' את הבורסות למטה, ראה את המקרה של 2000... העלאת ריבית גורמת לבורסות לצלול? ודאי, מכיוון שה... מבריח המשקיעים. עלות הכסף, הכסף יותר המימון, יקר. לכן גם האג"ח עולה עכשיו פתאום? ולכן גם אנחנו רואים... ואתה רואה בוול סטריט כבר עכשיו שיחל... לא, אנחנו רואים את טיפת הזעזוע הזה עכשיו, אבל הכל כבוש, מה שחיכו בוול סטריט למעשה עד היום בתחילת המסחר בארצות הברית, בעצם לראות האם חבילה של 1.9 טריליון דולר הנוספים תעבור, ואכן היא עברה גם בקונגרס וגם בסנאט. עברה. וזה אומר שבעצם חלק מהכסף בסופו של דבר מגיע לשוק ההון, תומך במניות. הבעיה היא שהחבילה הזו היא... שנייה, תראה את כל הסיפור האלו של החבר'ה של הרובין הוד. בעצם עכשיו, בחבילה הזאת של ה-1.9 טריליון דולר, כל אזרח אמריקאי, לא כל בית, כל אזרח אמריקאי מקבל ישירות לחשבון 1,400 דולר. כן, יש סייגים על הכנסה, אבל... עזוב, 1,400 דולר כל אחד מקבל. מה, אז מה? עכשיו, מה אתה חושב? הכסף הזה הולך... כולו לצריכה, חלק ממנו הולך כמובן חזרה לשוק ההון. מה אתה חושב? כל החבר'ה האלו... ולכן התקופה, לזמן הקצר אתה לא צופה את הסיטואציה של וול סטריט. לזמן הקצר אני לא רואה שום התפרקות של וול סטריט, אני לא רואה שום עליית ריבית, אני חושב שהשווקים יחזרו עכשיו לעלות, אני חושב שברבעון האחרון של 2021 אנחנו נחוש היטב את לחצי האינפלציה, 2022, סיפור אחר לחלוטין. מה, חלי על הוופלה מה שאומרים אצלנו במחוז ההתחלה? ההתחלה. אבל למה אתה מחייך שאתה צופה רעידת אדמה? אתה מבסוט, כי יש לך ביטקוין? איזה אדם זה. לא, יזמין אותו יותר. אתה יודע מה, אני אפתיע אותך. אני אפתיע אותך. ואני אומר לך... יש לנו תכף כנרת בראשי, אל תיקח לה את הזמן. לא, אני חס וחלילה, תשמע. תפתיע במשפט. אני אגיד לך ש-2022 לא תהיה השנה הזוהרת של הביטקוין. אבל מה עם 2021? 2021 תהיה טובה מכיוון שהיא תלך יחד עם השוק. ברגע שהשוק ייפול, יצטרכו נזירות. כלומר, מי שחשב שהביטקוין והבלוקצ'יין מגדרת, לא, הוא יגדר, לא. רגע, הוא יגדר. 2022 תהיה קשה, אבל בסופו של דבר מי שישב בביטקוין, יהיה לו הרבה מאוד כסף בטווח של החמש שנים קדימה. דודו אולצמן, כדאי לכם להכיר אותו, וכדאי לכם להיות חברים שלו. אני לא אגיד לכם למה. תודה רבה. תודה רבה. פרסומות, דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ואם חשבתם שאנחנו נשכח את יום האישה, יום שהוא כל כך חשוב, יום שהוא מרגש,
אתה חוגג את יום האישה? ברור. יפה, גם אני חוגג את יום האישה. יש לי אמא, יש לי ראייה, יש לי אחות. אבל אנחנו לא נשים. בשביל זה הזמנו לפה את... אה? כנרת בראשי. אישה. מומחית לביטקוין, מומחית לבלוקצ'יין, ואישה. אישה. איתך אני רוצה לדבר בניגוד לעצמות. דווקא אני הסטריאוטיפ של לא מבין בביטקוין ולא בדבר השני שאמרת. ניסיתי להרים לה, מבינה במונופול, זה הדבר המקסימלי שאני מבינה. אני רוצה לדבר איתך דווקא ביום האישה דווקא, לא על הפמיניזם שהוא צר, כלומר, שאומר לנשים רק מה נכון להם לעשות, רק אם עושות נגיד קריירה. יש נשים שאני אגיד, לא רוצות קריירה, זה כבר לא בסדר. אני רוצה לדבר איתך על אמא שלי, בסדר? אמא שלי, שלא רצתה קריירה. היא רצה לגדל את הילדים שלה. כמה היא מרוצה מזה, כמה אם זה רבתה מזה נחת, זה דבר אחר. אבל, אני חושב שממני לפחות די, לפעמים. אני אגיד לך משהו, אני לא מתחברת לכל הפסטיבל הזה סביב יום האישה, סביב העשירות והמוכרות והמפורסמות, ואלה שאתה יודע שאולי כתבו, אני לא מתחברת לזה. אני מתחברת ליום האישה כיום האישה בכללי. מה זה? ולדעתי הוא 365 יום בשנה, הוא לא רק היום. מה זה יום האישה? כן. זה הימים שלנו בתוך החיים האלה, ברצון שלנו לשנות, ברצון שלנו להשוות בזכויות, בשכר, במעמד. אתה מדבר על נשים מעוצמות, נשים שהן היום הכי חכמות. אני רוצה שתיקח דוגמה. ואז פתאום עושים להם יום של אישה. תקשיב, אני רוצה... או שהמאבק לא תם. אני רוצה... קודם כל, המאבק לא תם, זו עובדה. אתה רואה את זה גם בפערי השכר, אתה רואה את זה גם בהרבה מאוד דברים. זה נכון, ואגב, בעיניי זה מחדל. יופי, אז המאבק לא תם. זה נכון. כשאתה לוקח... אבל זה אפליה, כן, כן. תשמע, אתה רואה את זה אפילו בצפון תל אביב, אנשים שהכי מדברים על שוויון, בסוף, באופן שיטתי ולא מובן, ובעיניי גם לא מוצדק, למה שאישה תרוויח פחות מגבר? אבל למה שאישה לא תפרגן לאישה? אותו תפקיד. שימון, אמיתי, אתה מפספס. למה אישה צריכה להרוויח פחות? אז האישה צריכה לדרוש יותר. שימון, זה לא כזה פשוט. שימון, תיקח נשים מובילות. אני לא יודע אם זה פשוט, אבל זה מה שצריך להגיד. אוקיי, זה לא מספיק. הנה, אנחנו רואים פה נשים שרפות גברים לבנים. אני לא אוהבת שריפה של שום דבר, ולא באה למדר שום דבר. כל הפעמים, בנות צחקתי, באמת בדיחה לא טובה. שרת. יום האישה, תן לי לסיים משפט. לפחות היום, ביום הזה. מה? שותק. מה שאני אומרת זה, כשנשים רוצות לדבר על העצמה נשית, שנשים יתחילו להעצים נשים. וזה לא קורה. נשים יורדות על נשים. נשים מקללות נשים. נשים בזות לנשים. נשים מייחסות לנשים דעה רק בגלל הבן זוג שלהן, או רק בגלל האג'נדה הפוליטית שלהן. אני לא יודע מאיפה זה מוכר לא, לי. לא, גם אני לא. אני לא יודע מאיפה זה מוכר לי. את רומזת למשהו? כן, אני רומזת. תודה. ונשים לא מוערכות, לא מוערכות על ידי נשים. נשים לא מקדמות נשים בתעשייה. למה זה? כן. כי הם לא הפנימו את הפמיניזם האמיתי. אבל הם הכי מדברות על פמיניזם. אבל הם רק תופסות שלטים. הם רק תופסות שלטים כדי להיכנס לאיזשהו חוק סילון מסוים, כדי להיכנס לאיזשהו חוק כזה יפה. הם שוכחות את אותן נשים שיושבות בבית, שלא יכולות להיות עשירות או מפורסמות, או כל היום באיזה השקות או משהו כזה, אבל הם Wonder Woman אמיתיות, או שהן נשים שמתמודדות עם קשיים מסוימים, וגם להם יש יום אישה. תגידי למאבק הזה, יש קו סינום? אז בואו נפסיק להעצים את ה... נקודה שבה נשים יגידו... שיהיה השוויון. שוויון כלכלי? מה זה שוויון? שוויון כלכלי. תקשיב, ביני לבנך לא יכול להיות שוויון. אני אישה, אתה גבר, אתה לא יכול להביא ילדים, אני יכולה להביא ילדים. אין בינינו שוויון כבר בנקודת פתיחה הזו. אם יהיה שוויון כלכלי, תם המאבק? אני... כן. לא. את רואה? את רואה? לא. את יודעת מה התחושה שלי? לא. שהוא לא יתום לעולם. בסדר, יכול להיות, אבל תמיד, תמיד יהיה על מה, על משהו נוסף להיאבק בו, אבל אני בעד ההפקות אמיתית וכנה ולא צבועה. אנחנו רואים כאן... את בעד לעשות גם יום גבר בינלאומי? ברור, איזו שאלה. באמת? ברור, למה לא? מה, אני... יאללה, תוביל, שימון. למה לא? אני היום חשבתי לצאת בטוויטר, לעשות יום, גם לעשות גם יום גבר בינלאומי, שאלה. אמרתי... אין לי כוח, מי שדורש שוויון צריך לתת גם שוויון. זאת אומרת, אם יש יום האישה, צריך להיות גם יום הגבר. ואם יש יום האישה... תגידו לך שהגבר הוא המדכא. הגבר הוא לא המדכא, יש נשים מדכאות פי כמה וכמה. בואו, כנסו אליי לטוויטר, תסחו בקמפיין ביבים שאני עוברת. מה, דווקא מנשים יורדים עליך יותר חזק? יותר מנשים מאשר מגברים. את רצינית? לגמרי. ואת מהירה להם, את אומרת להם, בנות. לא, אני מצלמת מסך ומעדדת אותם, שירו, איזה יופי, הפמיניזם. מה, תיקח את אריאנה מלמד, תיקח, תראה מה עשו לשרה נתניהו, תסתכל מה עושים לנשים בכלל. חבר'ה, שכחתי להגיד באמת, יום הנשים, חוץ משרה נתניהו, זה נכון. לדעתי יש עוד נשים שעליהם מותר לרדת,
רגע וכל... כן, הוא השרתית, כמו עם גלית, מה שאמרנו. כנרת בראשי, תודה רבה לה, הזכרת לנו מאוד. ועכשיו, אחרי שעשינו תוכנית רצינית ודנו בנושאים ברומו של עולם, נעבור לתוכנית יותר כלילה על סף הבידורית של הראל סגל. ערב טוב, הראל. ערב טוב, אנחנו מכינים לכם תוכנית בידורית לילה ולילה. לונה פארק ממש. כדאי לכם להישאר איתנו, כי יהיו צחוקים גדולים בתוכנית הזאת. שמעון, איך הגגת את יום האישה הבינלאומי והאינטרנציונלי קוסמופוליטי? לא חוגג את היום הזה. אתה לא חוגג את יום האישה? בושה. לא. בושה, הייתי בטוח. איך אתה חגגת אותו? האמת שיש לי תשובה טובה, אבל אני לא אגיד לך. אחרי השידור אני אגיד לך אותה בטלפון. דש לכנרת ודש לצביק. תודה רבה.